לא ביקש, אבל... אז אף אחד לא ביקש, אבל היום אעשה סרטון הדרכה איך יוצרים תמונות פונטבול, שזה כזה מדינות בקומיקסים. אז נכנסים לאתר הזה, בואו אני אישית משתמש ליצור את התמונות. נחכה רגע. לא, תמיד יש לי פרסום בסרטונים. רגע. אוקיי, אז כדי ליצור תמונות של ישראל נרד, רגע. אופס. מה זה? אוקיי, אז איפה היינו? לא זה. אוקיי, פה. אז פה ניצור תמונה, נגיד... בוא נראה. כזאת. איך ליצור תמונה כזאת? אז ניכנס לאתר. לא באמת. אוקיי. אז בוא נעשה כזה. עיניים. לא כובע. רקע מחשב. משקפיים נעשה. אפשר בלי, אבל משקפיים ככה היה. עשיתי אותו מזיע. עצבני אולי? לא, מזיע היה עושה אותו. כן, מזיע. פרסומת, נו באמת. האמת היא גם, אוקיי, עושים כזה. עכשיו, אז שאתם רוצים להעלות את זה ליוטיוב, אופס, זה לא זה. אתם בעצם עושים, בואו נראה, כמו שעשיתי. טוב, אז אני לדוגמה לקחתי את התמונה הזאת, ואז לקחתי X ושמתי על זה. רשמתי פה גם... אפשר לשנות פה גם את השפה, ככה עשיתי את זה באנגלית, אבל... עזבו. אומייגאד, זה באמת משנה. רגע, בוא נרשום שוב ישראל. כן, עשיתי את זה ככה. שמתי פה דגל נשים פה דגל ישראל. וכן, ככה אני יוצר תמונות. למה עשית את זה? שאלתי שאלה. למה עשית את זה? רק, מה עשית? למה? ראית, רצית? הנה, תמונה. אופס. איפה זה? תמונה. וזה היה סרטון הדרכה לליצור תמונות של פונטבול. מקווה שאהבתם. או משהו. אולי אם יהיה לכם ערוץ יוטיוב תוכלו גם ליצור כך תמונות, או לא יודע. זה סרטון נורא מוזר. נו טוב. אולי ישחק בסרטון הבא רובלוקס, או משחקים נורא קשים. לא יודע. ביי.